שלום דתיה. שלום. נדמה לי שאני מכירה אתכם באיזשהו מקום. רגע, רגע, רגע. רק כמובן. אתם הרי מהאגדות. בבקשה דתיה. זה ממני. תודה רבה פיטר פן. כמה שאתה לא גדלת בלי עין הרע. וזה ממני דתיה. תודה רבה דובי. היי, תראו לי בא. וזה ממני דתיה. תודה רבה. כמה מתנות. שמעתי שיש לנו כאן אורחת. שלום דתיה. שלום וברכה. תגידו, אבל תגידו, רגע, רגע, תגידו. מניין אתם מכירים אותי? מהסיפורים שאת כותבת. ומהשירים שאת כותבת. ומהמנגינות שאת מחברת. מה תשירי לנו? לשיר? אבל אני לא זמרת. מי אמר שכל אחד צריך להיות זמר? באמת, מי אמר? אתם יודעים מה? מה? אני אשמח לשיר אם כולכם תשירו איתי ביחד. מסכימים? מסכימים. טוב, אז מה אני אשיר? דתיה. כן? אני רוצה לשאול אותך משהו. בבקשה. את תמיד שמחה כמו השירים והסיפורים שלך? לפעמים. ועכשיו אני כבר יודעת מה לשיר. לפעמים אני עצוב ולפעמים... שמח. זאת בדיוק המילה הנכונה. לפעמים אני זוכר ולפעמים... שוכח. זאת בדיוק המילה הנכונה. לפעמים אני שבע, לפעמים... רעב. לפעמים אני כועס, ולפעמים... אוהב. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר. לפעמים אני גיבור ולפעמים פחדן. לפעמים אני ביחד, לפעמים לבד. לפעמים אני באמצע, לפעמים בצד. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר. אני חכם ולפעמים טיפש. מה קרה? למה אתה בוכה? אני העלבתי את עצמי. אני קראתי לעצמי טיפש. נכון. טיפש זה באמת מאוד מעליף. מה יהיה, דתיה? תגיד, טיפשי. נכון. טיפשי זה בכלל לא מעליף. אני חכם ולפעמים טיפשי, לפעמים אני ראשון ולפעמים שלישי, לפעמים אני תופס ולפעמים תפוס, לפעמים אני ענק ולפעמים פספוס.